היי לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני כאן עם ליאור המאמן מערוץ של סוזי בום. ואנחנו הולכים להכין לכם סרטון לקראת פרויקט שנקרא קצת אחר. אז קצת אחר, למי שלא יודע, פרויקט של גוגל בשיתוף עם יוטיוברים מקהילת היוטיוב. קיבלנו אתגר לקראת יום הסובלנות שהתקיים ה-16 בנובמבר, שבעצם אנחנו צריכים לדבר על משהו שהוא אחר מהערוץ שלנו, משהו שחווית בחיים. נכון ליאור, אני בחרתי בכל זאת לקשר את המתוק לכל הסרטון הזה, אז הכנתי עוגה שהיא נקראת בתכלס סיבות להורותך. זה הוגה נורא נורא טרנדית, אבל בחרתי מילים שהן נורא נורא חזקות. בחרתי לקרוא להוגה 16 סיבות לשוני. בואו תראו איך הכנתי את הלבבות ואז נחזור. אז מה שעשיתי זה את עוגת הטפטופים שלי, אני אשאיר לכם קישור גם בתיבת המידע. דף אכיל אפשר בעצם להדפיס בקונדיטוריה או בחנות המתמחה באפייה קרוב לבית שלכם. כל דף כזה מגיע עם שקף מאחורה, אז חשוב מאוד להוציא אותו ואז לגזור את הלבבות. ממיסים צמקה ולבן במיקרוגל, מעבירים לשקית זילוף ופשוט מזלפים על הלבבות. לאחר 5 דקות בקירור נוסיף שוב צמקה ונדביק מקל. וזהו בעצם, ממש ממש פשוט. מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה לבחור מילים שאנחנו מתחברים אליהם ולהסביר למה בחרנו דווקא אותם. אז ליאור, מה בחרת? טוב, אז אני בחרתי לי כאן 3 לבבות, אחריות, שינוי ומשפחה. הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה על השינוי. אני אספר ככה קצת על עצמי. בתור ילד שהוא היה מאוד מאוד ביישן בבית ספר, אני למדתי, למי שלא מכיר מהערוץ שלך בעצם, אני למדתי בישיבה, הייתי בחור דתי, חרדי, עם פאות וציציות וכאלה. מטורף. עברתי שינוי מאוד מאוד משמעותי, גם בקטע של היציאה מהדת, גם בקטע של היציאה מהארון, ואני זוכר את עצמי בתור ילד שקט, ביישן. הייתי רוצה להיות כאילו כזה הכי מרכז עניינים, לא רציתי להיות כזה בצד, ביישן, שקט, זה משהו שמאוד מאוד הציק לי. זה משהו שהוא מאוד קשה. נכון, אני עברתי תהליך שלי עם עצמי, אני חושב שההופעות דרג שאני עושה אגב, אז אני אומר שאני שחקן, אבל אני חושב שבעצם הדמות שלי, סוזי בום, היא משהו שגרמה לי לשינוי ולמהפך כזה מהילד המאוד ביישן, המאוד מופנם, המאוד שקט, לאיזושהי דמות כזה מאוד גדולה ונוצצת ומהממת. זה מדהים, כי גם כשאני איתך, אז כשאתה בדמות של סוזי, אז אתה כאילו גורם לי להתנהג אליך בצורה שונה, ואז כשאתה ליאור, פתאום אתה בן אדם אחר לגמרי. זה אחר, נכון. זה ענק. אני בחרתי במילה אחר, דיברתי איתך גם על זה בגוגל, אם כבר נספר על זה. קודם כל, תמיד הרגשתי אחרת, תמיד הרגשתי שונה בבית ספר, זה גם משהו שהצופים שלי כבר יודעים כי סיפרתי להם. נורא נורא שקטה, לא עם מלא חברים, הייתה לי רק חברה אחת טובה. איזה שונים אנחנו פתאום. כאילו, את אומרת שאת היית שקטה, אני אומר שאני הייתי שקט, ופתאום אנחנו... רעש וצלצולים. כן, נראה לי שזה משהו שסחבנו איתנו כל השנים האלה, ופתאום בא לנו להתפוצץ. נפגשתי עם ליאור בגוגל, וככה יצא לנו לדבר הרבה על הנושא, דווקא בגלל שברגע שנכנסתי למשרדים, הרגשתי ממש שונה. בקטע שהייתי נורא חדשה שם, וכולם מכירים את כולם, ואני לא מכירה כל כך אנשים, אבל הרגשתי שלא באמת מישהו פונה אליי, או מתייחס אליי יותר מדי, וזה ישר החזיר אותי אחורה ל... שאני כזה בשקט ובצד, וזה הכי לא מתאים לי בעולם, כי אני מה זה לא כזאת כבר, והרגשתי לא בנוח עם זה. בגלל זה בחרתי את המילה אחר. אני חושבת שכולנו אחרים. זה מה שיפה בנו בעצם. אז זהו, אחר, זאת המילה שבחרתי. הלב הבא שאני אדבר עליו, יש לי כאן אחריות ומשפחה. משפחה. אין מה לעשות, ברגע שאתה עובר דברים, קשיים, משהו שאתה מרגיש בפנים עם עצמך, אין כמו לבוא בעצם לבוא ולדבר עם המשפחה שלך. יתמכו בך וכאלה, ואני יודע שיש המון המון משפחות שדווקא מהסיפורים שאני שמעתי, של ילדים מהקהילה הלהט"בית, ילד בא ומספר לאימא או לאבא, אבא, אני הומו, או אימא, אני לסבית, וההורים באיזשהו מקום זורקים את הילד מהבית. אתה לא הילד שלי, אתה עושה לי בושות במשפחה. כשאני שומע את זה כל פעם, וגם עכשיו כשאני מדבר, אני כאילו בצמרמורת על זה. איך המשפחה היא לא באה ותומכת בילד או בילדה? דווקא מהמקום הזה שאני קיבלתי משפחה אוהבת ותומכת, אני רוצה לדבר על הקטע של משפחות שלא תומכות. אגב, כשאתה אומר את זה, כשאנשים אומרים, המשפחה שלי תומכת בי, ואז אחרים אומרים, יו, איזה מקסימים הם שהם תומכים לך, בעיניי זה כאילו כל כך מובן מאליו. זה מובן מאליו. זה מה שצריך להיות. ויש משפחות שהן לא תומכות.
מהלב הזה אליכם, לצופים שלנו, משפט כזה או אחר יכול להשפיע המון בעולם נכון, הזה. נכון, ברור. משפחה זו משפחה, והילדים שלכם זה הילדים שלכם. תאהבו את כולם, תאהבו אחד את השני, ולכן בחרתי במשפחה. ליאור, אתה חייב להכניס את זה יפה, אבל אתה חייב כאילו בסטייל. סליחה. אני בחרתי שוויון, דווקא בגלל שיש לי מלא חברים מהקהילה הלהט"בית, זה בעיניי מאסט לבחור את המילה הזאת. אני באמת חושבת שעם כל מה שקורה עכשיו בארץ, עם כל הקבלה והזכויות של הלהט"בים, זה משהו שמאוד מאוד קשה לי איתו. בחרתי לדבר על שוויון כי באמת זה משהו שאני הכי רוצה בעולם. שוויון זה המילה שבחרתי. הדבר השלישי שלי והאחרון שבחרתי הוא אחריות. לכל בן אדם בעצם יש אחריות על כל מה שקורה בעולם, ולא משנה מה, תעשי X, יהיה לזה השפעה, תעשי Y, יהיה לזה השפעה. ואנחנו צריכים לקחת אחריות באמת על כל דבר שאנחנו עושים, על כל דבר שאנחנו אומרים. אתם צריכים לקחת בעצם אחריות על כל דבר שאתם אומרים ועושים, כי זה בעצם גורם להשפעה מסוימת. בינג! זה גורם להשפעה מסוימת על והשלכות לכל הדברים האלה, ובאמת אני בחרתי את המילה השפעה, כי קודם כל אני חושבת שנגיד לנו כיוטיוברים, יש לנו כוח להשפיע, לכן גם אנחנו עושים סרטון מהסוג הזה שהוא נורא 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 חשוב בעיניי. יש לכם גם השפעה מאוד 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 גדולה על חיים של אנשים אחרים, לדוגמה. אם אתם רואים מישהו שהוא בצד והוא מרגיש קצת אחר, אתם יכולים להשפיע, התגובות שלכם משפיעות, ואם אתם רושמים משהו שהוא לא במקום, אז קחו בחשבון שזה משפיע על הצד השני. זהו, לכן בחרתי את המילה השפעה שהיא סופר חשובה בעיניי, ואני אשים אותה כאן. את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות לאיזה מילה אתם הכי התחברתם. וכמובן תיכנסו לערוץ של ליאור, לערוץ של סוזי בום, ותראו את הסרטון שעשינו ביחד לערוץ שלו. תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ביי.